המעבר לכיתה א' הוא רגע מרגש. במנהל החינוך של עיריית ראש העין, אנחנו כאן כדי להפוך אותו פשוט, ברור ומסודר. מנהל החינוך בראש העין בחר לקחת חלק במהלך מרחבי חינוך. מהלך שמעמיק את העשייה החינוכית, מחזק שייכות וקהילה, ונותן לכל בית ספר אפשרות לחדד זהות חינוכית ייחודית משלו. כדי לאפשר לכם לבחור את המסגרת שמתאימה לילד שלכם, פתחנו את אזורי הרישום והרחבנו את אפשרויות הבחירה באופן מבוקר. כלומר, יותר אפשרויות להורים, לצד שמירה על איזון ושיקולים מערכתיים בכל העיר. לכל ילד בעיר יש בית ספר עוגן. זה בית הספר שאליו משויכים לפי כתובת המגורים, על פי אזורי הרישום שמפורסמים בחוברת. רוצים לבחור בית ספר אחר? בזמן הרישום תוכלו לבחור ולדרג עד 3 בתי ספר מתוך אלו שפתוחים לבחירה במרחב החינוכי. אפשר לשלב גם את בית ספר העוגן כאחת מהעדיפויות. מי שבוחר בבית הספר העוגן יקבל אישור שיבוץ בסיום הרישום. מי שבוחר ומדרג בתי ספר מהמרחב הפתוח יקבל הודעת שיבוץ עד תחילת יוני 2026, בתנאי שהרישום בוצע במועד. הרשות עושה כל שביכולתה להיענות לבקשות. במקרה של רישום יתר לבית ספר מסוים, מופעל מנגנון ויסות, ואם צריך, מתקיימת הגרלה שקופה ומבוקרת. במידה ולא יהיה ניתן להיענות לאף אחת מהבחירות עקב גודל ויכולת אכלוס של בתי הספר, השיבוץ יוחזר לבית הספר העוגן. 2 דברים חשובים שכדאי לדעת. האחד, הרשות אינה מממנת הסעות במקרה של בחירת בית ספר רחוק מהבית. ההגעה והחזרה באחריות ההורים. והשני, בבתי ספר שאינם בית ספר העוגן, איחוד אחים אינו קריטריון עדיפות. המודל מיושם בהדרגה. בפעימה הראשונה לשנת תשפ"ז משתתפים בתי הספר נופרים, אשכול, טל, פסגות גורי, אוהל שרה, אוהל שלום, רמב"ם, צורים, נווה דליה, נופים. לקראת פתיחת הרישום, אנחנו מזמינים אתכם להכיר את בתי הספר דרך חוברת הרישום ודרך הימים הפתוחים שמתקיימים במהלך חודש ינואר. אנחנו כאן ללוות אתכם בצעד החשוב הזה לטובת הילדים, המשפחות והקהילה כולה.